תעשה טובה, שים פה חתיכת בצל. טוב, לפני שאני הולכת, בוא תראה, התפוצץ פה צינור מעל הפאנלים, כל הרובה נפתחה, הייתה פרוח עד הצפה, על הבוקר, סחבוג ישבה, כל המבחן בחשבון במרסיים הטובים. אין בעיה, נסדר. פה סגרנו אינטרפוץ 4 דרך, כן? כן. עשה טובה, פוץ לטנדר תביא לי ג'אפקה. ולכתוב פלס בשטירמוס. ברור. ולהכיר איזה צבע הבאת? צבע איכותי, יחזיק לך מעמד שנים. כן, אבל איזה צבע? סופרקל של טמבור. יפה, בבית שלי רק טמבור. ברור. טוב, יש לי הפסקה גדולה בערב על עצר, יש מצב שאני אתן קפיצה לראות איך התקדמתם. בלי נדר. טמבור סופרקריל מט פלוס, מתקדמים לצבע איכותי יותר. סופר עמיד, סופר אחיץ וסופר איכותי. בבית שלי רק טמבור.